כולם, אבל גם מוצלחת. איך הוא מדבר עצר? אמא? שתהיה הפלגה מוצלחת, בטוחה, מענה, ושכולכם תבואו לבקר אותנו כמה שיותר. כמה שיותר. שתחזרו בשלום, זה הכי חשוב. שיהיה הרבה מזל טוב וים מעולה. נשיקה לאשתך. אנחנו יוצאים לשנה, אז... אתה פקוד מה שאני אומר? לא, אני... שווה 120 בטוח, היא שווה יותר. למה? אנחנו יוצאים לשנה, רק בגלל זה אנחנו רואים ככה. מה אתה חושב? מה אתה חושב? אמא, אבל לא מעליי, טוב? זיווה. שלא יחתכו פה אנשים. אני אראה לי פה עם חטחים בערב. יש לך על הרגל, יש לך על הרגל. סליחה שהייתי צריך לעשות את הכיוון השני. כן. זה מפחיד, חכי תחצית האוקיינוס. ג'ינג'ה, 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 זהו. אוי, שלך קטלני, מה זה? זה כמו בחתונות. זה היה מיועד, זה קנינו ביחד עם אכפת לך. מה? את זה? את זה צריך לשמור? אה, מאז את שומרת את זה? תיזהר, תיזהר פה, אתה יחף גם כן. אבא, בסוף, הנה, יש פה עוד זכוכיות. אני צריך להגיד למי משהו. לשטוף פה עם הצינור, יאללה. כן, הכי טוב עם הצינור. עם הצינור שלו. עקוב, אתה מצליח? לא, אין לך דם, אבא. יורד לי טיפה דם, שטויות. לא נורא.